ראש יש עתיד, חבר הכנסת יאיר לפיד. אני נכנס איתך ישר לעניינים. אתה מנהל קמפיין נגד שוברים שתיקה. לאחרונה העלית דברים שאמרת, ואני רוצה להקריא לך דווקא קטע מפוסט של אזרח שמו אלי שרון, והוא כותב לך, שמי אלי שרון ואני בנם של ניצולי שואה שעלו מהונגריה. כמוני. כן, זה מה שהוא רצה. נפצעתי במלחמת יום הכיפורים, ושניים מבניי הם מייסדי שוברים שתיקה. ביום שישי נתקלתי בדבריך, ובחרת דווקא ביום הזה להשתלח בשוברים שתיקה, להעמיד אותם בשורה אחת עם כהנא חי ועם ארגון להבה. ולא רק שההשוואה הזו מופרכת ושקרית, היא פוגענית ודורסנית, מסיתה ומדיחה. ואני שואלת אותך, לא הגזמת? לא. המאבק הישראלי הגדול הוא לא בין ימין לשמאל. המאבק הישראלי הגדול הוא בין המרכז השפוי לשוליים המטורפים. שוליים מטורפים מאיימים עלינו. עכשיו, מאיימים עלינו בדי הרבה צורות. ארגון להבה, וכאן אחרי זה ארגונים פשיסטיים, מטורפים, אלימים, נוראים. שוברים שתיקה הוא ארגון של חבר'ה שלוקחים עדויות אנונימיות. אנשים לא יודעים את זה. זה לא עדויות שמישהו עומד מאחוריהם ומזדהה. לוקחים עדויות אנונימיות, מסתובבים בעולם במימון זר, ומכפישים את מדינת ישראל ומנסים לגרום לנזק. ואז כשאתה אומר להם, אין לכם הרגשה שמשהו לא בסדר, הם אומרים, לא, זה דרכנו להיות פטריוטים. אבל כשאתה אומר עדויות אנונימיות, זה דרכנו להיות... כשאתה אומר עדויות אנונימיות, זה לא, זה עדויות אנונימיות כדי לשמור על החיילים, זה לא, זה אינן עדויות שלא נבדקו. עדס, את חיה איתי במדינת ישראל, אפשר שוב שהיה נגרם להם נזק, אפשר שוב שהיה נגרם להם נזק אם הם היו מעידים בשמם. אנחנו לא יודעים אם העדויות האלה נכונות או לא. אנחנו כן יודעים שהם עוברים הרבה מאוד בדיקות. אורן חזן ניסה לבדוק אותם. כן, אורן חזן, באמת, לא, נורא קשה לראות שאורן חזון מנסה לעשות את עצמו. אני אומר, זה עדויות שאי אפשר לבדוק אותם. הם אומרים, אנחנו בודקים את עצמנו. אם הם באמת רוצים לשנות את מדינת ישראל, איך זה שיותר מ-80% מהפרסומים שלהם זה באנגלית ובחול? זה חבורה של שמאל שמנסה להשמיץ את מדינת ישראל בחוץ לארץ, מקבלים מימון זר, זה מאיים על מדינת ישראל, לא חוזר בי ממילה, מפני שהחבורה הזאת היא אנטי-ישראלית ואנטי-ציונית, ואני לא מוכן שאנשים האלה יסתובבו פה עם חסינות, שלפחות יעמדו בזה שמבקרים אותם. כן, כל מי שמאיים על מדינת ישראל הוא בעייתי בעיניי.